למה אתם לא מחלקים את הספרים? לכולם יש. לכולם יש? שבוע טוב. אנחנו היום בעזרת השם מסיימים פרק ז' ומתחילים פרק ח'. מה העניין? איפה היינו? עזרא קיבל מהמלך מכתב שמסמיך אותו להיות השופט העליון של היהודים בארץ ישראל. אחרי שעזרא קיבל את המכתב הזה, הוא הודה לשם. פסוק כ"ז, פרק ז', פסוק כ"ז. יש עוד מקום פה, אפשר, האמת שאפשר לשבת פה גם, יש עוד מקום. ברוך אדוני אלוהי אבותינו, אשר נתן כזאת בלב המלך, לפאר את בית אדוני אשר בירושלים, ועליי היתה חסד לפני המלך ויועציו, ולכל שרי המלך הגיבורים, ואני התחזקתי כיד אדוני אלוהי עליי, ואקבצה מישראל ראשים לעלות עמי. אם כן, עזרא מתכונן לעלות לארץ, מקבל מכתב מהמלך שמסמיך אותו להיות בעצם הוא שיניג גם את העלייה השנייה הזאת. זו עלייה שנייה, זו לא הראשונה. הראשונה הייתה עם זרובבל בן שאלתיאל ויהושע בן יהוצדק הכהן. זו עלייה השנייה. ומסמיך אותו גם שמה לנהל את החיים של היהודים בארץ ישראל. אז עזרא מקבל את המכתב והוא מודה לשם. אנחנו צריכים לשים לב לכמה דברים מאוד חשובים בשני הפסוקים האלה. דבר ראשון, רש"י מאיר הערה מאוד מעניינת על פסוק כ"ז. ברוך השם, יש לכם את רש"י? כך כתב עזרא בספרו כאשר נתן הודעה להקדוש ברוך הוא. מה הוא רוצה? מה רש"י רוצה? אני רואה שזה כתוב בספר, אני לא מבין מה הוא רוצה. הוא כאילו מטיל ספק שדברים אחרים לא נכתבו. למה אתה חושב ככה? אתה אומר... כי כמו שאתה אומר, זה לא מוסיף כלום, אז מה זה אומר על הדברים אחרים? זה בדיוק מה שאנחנו רוצים להבין, הרי בסופו של דבר, ספר עזרא, בסדר? הוא ספר בתנ"ך. הוא חלק מהתנ"ך, נכון או לא? אם הוא לא היה חלק מהתנ"ך, לא היינו לומדים אותו. ברור? יפה. הספר עזרא הוא חלק מהתנ"ך. זאת אומרת, מה שכתוב בספר עזרא הוא במדרגה של תנ"ך. טוב, מצוין. עכשיו, בא רש"י אומר לנו, תראו מה כתוב פה? ברוך השם אלוקי אבותינו אשר נתן כזאת בלב המלך, אין? תדע לך, הדבר הזה עזרא כתב בספר שלו. כל מה שכתוב בספר הזה, לא, זה לא... שלא היה מהמלך, היה מהקדוש ברוך הוא. מה? שנתנו להם לעלות לארץ, העזרא שלו... של העזרא, היה מהשם ולא מהמלך. אלי אומר לנו חידוש. אלי אומר לנו חידוש. מה החידוש שהוא אומר? הוא אומר ככה, את הדבר הבא. אני היסטוריון. עד היום יש היסטוריונים. הם כותבים, תשמע, ככה היה, וזה, ופה, ושם, בעניינים. ומספרים איך הדברים הסתדרו, התנהלו, מה קרה בדיוק באותו זמן, היה חלון הזדמנויות, בא עזרא אומר, רבותיי, אני אגיד לכם מה שקרה. מה קרה? אני אגיד לכם מה שקרה. ברוך השם אלוקי אבותינו, אשר נתן כזאת בלב המלך.
שמעתם? עכשיו, זאת שאלה מאוד רצינית. תדעו לכם, השאלה הזאת שאלה מאוד לא פשוטה. האם הקדוש ברוך הוא מתערב במחשבות בלב איש? זאת שאלה מאוד גדולה. מה כתוב אליהו? הלב המלך ויד השם. יפה. לב מלך, כתוב, לב מלכים ביד השם. אומר עזרא, אז תדע לך, אני יכול להעיד על הדבר הזה. אני יכול להעיד על הדבר הזה. שכל מה שקרה בסיפור הזה, הוא מבחוץ נראה שכאילו המלך הייתה לו החלטה טובה. הוא נתן לי מכתב, ובזכות המכתב יכולתי לעלות לארץ ולקחת איתי עוד כמה יהודים טובים. כל מי שהכיר את המצב אז יכול לשאול את עצמו, תגיד לי, זה נראה לך נורמלי? כמו שנראה לך נורמלי מה שקרה עם קורש? שפתאום הגויים הופכים להיות כאלה נחמדים שהם נותנים רשות ליהודים לחזור לארץ, לבנות את בית המקדש ובאופן מסוים להיות עצמאיים? הרי על זה מדובר. בוא תראו כמה דברים הוא אומר. ברוך השם אלוקי אבותינו, מה? אשר נתן כזאת בלב המלך לפאר את בית השם אשר בירושלים. מה זאת אומרת? מה אתה, לא אמרו למלך, מה אתה, אתה לא, אתה יודע כמה עבדנו קשה כדי לכבוש את ירושלים? אתה יודע כמה עבדנו קשה כדי לכבוש את הארץ ולכבוש את ירושלים ולהחריב את בית המקדש? ומה אתה עושה? אתה בא ואתה עושה הפוך. אז מה כל העבודה הזאת שעשינו? הלאה. ועליי איתה חסד לפני המלך ויועציו ולכל שרי המלך הגיבורים. למה אתה מזכיר את כל אלה? כי נגיד המלך הוא אדם נחמד. טוב. מה אתה אומר על היועצים שלו? אם יש לכם שאלות בנושאים האלה, יעקב כבר הזכיר את העניינים. לכו, זה לא המקום היחיד שאתה צריך לשאול עליו. יש עוד כמה מקומות בעולם. היועצים אומרים, תגיד לי, מה אתה עושה? אתה מבין מה אתה עושה? הלאה. הוא לכל שרי המלך הגיבורים. זאת אומרת, בוודאי שאלה היו צריכים להתנגד והיו צריכים לחסום את החלטת המלך ולפעול נגד החלטת המלך. אומר עזרא, אל תשאלו אותי איך זה עבד, למה זה עבד, אין לי תשובה חוץ מתשובה אחת. מה התשובה היחידה שיש לי? ברוך השם אלוהי אבותינו. כלומר, רש"י בא ואומר לנו ומגלה לנו שתשים לב למה שעזרא כותב בספר שלו. הוא בא להגיד לך שמה שנראה לך עניינים של פוליטיקה ושל היסטוריה של מלכים, במקרה שלנו זה יד השם שפועל על הלב של המלך וגם מטה את מחשבות היועצים והגיבורים לטובת ישראל. למה? כי הקדוש ברוך הוא החליט שהגיע זמן הגאולה. זהו, ככה זה עובד. כן. אולי יש פה חידוש גדול שאנחנו יודעים מכל ההיסטוריה, שכל המלאכים וכל זה עשו רק רע לישראל. אבל פה זה חידוש שזה, לא יודע, אולי זה מלך ראשון. זה נגד כל ההיגיון. אז אולי פה עזרא הוא רוצה להגיש גם בטוב הזה שהוא עשה, גם זה מהשם. נכון, גם זה מהשם, גם זה מהשם. מה זה גם זה מהשם? זה מהשם, זה מהשם, זה החשבון. זה חשבון מאוד מאוד חשוב, אני אגיד לכם למה. למה החשבון הזה הוא כל כך חשוב? כי יש זמנים שזה מאוד קל לראות את זה. מתי? כשיש ניסים. איך בני ישראל יצאו ממצרים? הבוקר, אחרי התפילה, הזכרתי את הדבר הזה. אנחנו מתחילים השבוע
חומש שמות. טוב, איך נצא ממצרים? בניסים, באותות ובמופתים. פרו, אתה רוצה לתת לישראל לצאת ממצרים? לא. לא נורא, תקבל 10 מכות. אתה לא רוצה? תקבל 10 מכות. עד שבסוף כולם מתים. טוב, אז פרו יוצא באמצע לילה, מרים ידיים, אומר, טוב, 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 טוב. טוב, הלאה, אחר כך. אתה רוצה לתת לישראל להגיע לסיני? לא. רודף אחריהם. אתה לא רוצה? טוב, אז קריא את ים סוף. זאת אומרת, כשאתה רואה את יד השם הגלויה, יש אנשים שאם הם לא יהיו להם בגאז' של ניסים, מבחינתם, מי אמר שזה השם? יש אנשים כאלה, הם חייבים בגאז' של ניסים. בלי ניסים, מי אמר? מדרגה אחרת לגמרי היא אותה מדרגה טבעית. מאז בבל אנחנו עוברים לפזה אחרת של ניהול החיים, של ניהול ההיסטוריה. אנחנו בפזה אחרת של ניהול ההיסטוריה. זה מלכים, איך אומר מרדכי? גויים. מלך פרס, מלך בבל, מלך פרס, מה קורה פה? זה לכאורה מבחוץ נראה שהעניין הוא מתנהל כפוליטיקה רגילה. אבל זה לא מסתדר. כי איך אומר מרדכי? בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. איך? איך? לכן הספרים האלה, עזרא ונחמיה, הם ספרים כל כך חשובים. למה הם כל כך חשובים? כי הם מקרבים אותנו כבר מאוד למדרגה שבה אנחנו נמצאים היום. ככה כתוב בספרים. זה סוף התנך. עזרא ונחמיה זה סוף תקופת התנך. עקרונית, אני הולך להגיד לכם משהו מפתיע. אני הולך להגיד לכם משהו מפתיע. התנך היה צריך להיגמר עם חורבן בית המקדש הראשון. נגמר. למה? כי זה המדרגה הפשוטה של התנך. המדרגה הפשוטה של התנך זה ניהול הדברים על ידי ריבונו של עולם בצורה מאוד ברורה, מאוד גלויה, מאוד גם ניסית, כמו שהיו בבית המקדש הראשון, ניסים, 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 כולם רואים, וזה סוף. גם נבואה, הנבואה, גם הנבואה. עקרונית, הנבואה מתי מסתיימת? יוצאים לגלות, נגמרה הנבואה. זהו, אין נבואה. נגמרה הנבואה, יצאנו לגלות. קיבלנו מתנה מאוד גדולה. המתנה שקיבלנו, הספרים האלה, עזרא ונחמיה, זה מתנה מאוד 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 גדולה. למה זה מתנה מאוד גדולה? כי באים ואומרים לנו, תשמע, גם כשאתה תראה דברים שלכאורה מתנהלים בצורה טבעית על ידי מלאכים, גויים, עניינים וכו', תדע לך, זה עדיין חלק מהתנך. כי אתה צריך ללמוד לקרוא שמה מה הקדוש ברוך הוא עושה במסווה של טבע. זה העבודה הגדולה האמונית. מפה, אגב, החכמים יתחילו לכתוב ספרי אמונה. מעכשיו אתם תראו שחכמים מתחילים לכתוב ספרים. מה? ומה תקופת התנך? תקופת התנך צריך ספרים. יש לך שאלות? אדוני, לך לנביא, מה השאלות שלך? פתאום, מרגע למשל, סוף תקופת הגאונים, רב סעדיה גאון כבר כותב אמונות ודעות. למה? כי צריכים להתחיל ללמד את האנשים. אל תחשבו שבגלל שהכל בחוץ נראה כאילו בני אדם, זה לא ריבונו של עולם. יש לנו קושיות, אני אתרץ אותם. אז יש לנו שאלות, אנחנו נסביר אותם. ואז יש לנו רב סעדיה גאון, ואחר כך רבי יהודה לוי, ואחר כך יש לנו את הכוזרים רבי יהודה לוי, יש לנו את המורה נבוכים, ויש לנו את הרב יוסף אלבו, ספר העיקרים, יש לנו כל הזמן ספרי אמונה. כדי למה? להסביר דברים שבזמן התנך כולם ידעו. כולם ראו.
כולם ידעו. זה סיפור, זה סיפור מיוחד. לכן ספר עזרא הוא כל כך חשוב. אומר לנו רש"י, תראה מה שעזרא כותב בספר שלו. הוא כותב שמי שפעל את כל מה שקרה זה אלוקי אבותינו. למה הוא אגב קורא להשם אלוקי אבותינו? ברוך השם. למה אלוקי אבותינו? שזה אגב ככה אנחנו מתחילים להתפלל כל תפילת עמידה, אלוקינו ואלוקי אבותינו, נכון? למה הוא אומר אלוקי אבותינו? מה? ההבטחה. קיום ההבטחה, אומר משה. יפה, הלאה, מה עוד? הברית שנחתה. הברית שנחתה עם אבותינו, אומר נתן, נכון? זה אותו דבר, לא השתנה כלום. זה מכוח אלוקי אבותינו. אל תחשבו שבגלל שאנחנו לא בתקופת אבותינו, יש ריבונו של עולם חס ושלום אחר. זה אלוקי אבותינו, זה אותו שמלווה אותנו. מאז אברהם אבינו, הוא מלווה אותנו. הוא ממשיך ללוות אותנו. זה, אתם מבינים? אתמול למדנו בשיעור בבית, ששלמה המלך אומר, משבח אני את המתים. שואלים אותו, מה אתה משבח את המתים? מה משבח את המתים? על מה? איך אתה אומר משבח אני את המתים? אומרת הגמרא במסכת שבת, משבח אני את המתים. למה? מתפללים, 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 מתפללים. משה רבינו, אחרי חטא העגל, מתפלל, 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 מתפלל. השם לא עונה. אומר לו, אני מאוד כועס. לא עונה. אומר משה רבינו, טוב, בזכות אברהם, יצחק ויעקב. טוב, בסדר. אז מה אומר על זה שלמה המלך? משבח אני את המתים. אני אומר, ריבונו של עולם, תחוס על העם הזה. תראה כמה אנשים, נשים, ילדים, טף. מה? לא, לא רוצה למחול. לא רוצה. טוב, אלוקי עבודנו. בסדר. אז אומר על זה, על זה אומר שלמה המלך, משבח אני את המתים. תסתכל, רק הזכיר אברהם, יצחק ויעקב, בום. הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, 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 בסדר. מה זה? זה המתים. זה מתים שהם יותר חיים מן החיים. זה מתים. אתה רק מזכיר את השמות של אברהם, יצחק ויעקב, ריבונו של עולם אומר, טוב, טוב, טוב. אני פותח את כל השמיים לתפילות. זה מתים, זה נקרא לך, נראה לך מתים. זה מה שאומר שלמה המלך, משבח אני את המתים. אז אותו דבר אומר עזרא. אומר, בזכות מה? בזכות מה? אני עכשיו קיבלתי את הזכות ללכת, לבנות בית המקדש, להקריב קורבנות, לחדש ימינו כקדם, אלוקי אבותינו. כי ריבונו של עולם שליווה אותנו מאז אברהם אבינו, לא עוזב אותנו לרגע. לא עוזב ולא יעזוב. זה מה שאומר עזרא. זה מה שאנחנו חייבים ללמוד בספר הזה. אנחנו נמצאים בתקופה שהיא נראית לכאורה תקופה לגמרי טבעית, וכולם אומרים, מה יהיה, מה יקרה, תראה מה שהולך, מה שפה ומה ששם, ומה שאמרו בחדשות ובחלשות. תראה מה שקורה. נו, ואלוקי אבותינו, מה? הוא לא פה, ריבונו של עולם. הוא יביא אותנו למקום הנכון. אנחנו מקווים בדרך הכי קלה והכי נוחה. אבל זה קצת תלוי בנו, אם זה בדרך הקלה והנוחה. אבל מה שזה שהקדוש ברוך הוא יביא אותנו למקום הנכון, אין בכלל ספק אפילו לשנייה. תלמד מעזרא. רב, כן. הלו כורש, כמו בפסוק ב' בתחילת הספר, נכון. כבר הכיר בהכרה הזאת. זאת אומרת, שכורש היה במעלה הרבה יותר גבוהה מכל עם ישראל וכל נהרגה, עד פרק ז' לפחות שעזרא כותב את זה, כן. הוא כבר ידע שבורא עולם פקד עליו, זאת אומרת הוא היה בדרגה הגבוהה ביותר. מי, אתה מדבר על כורש? הכורש עצמו, כתוב. והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. זה פסוק ב' בתחילת הספר. כורש כבר ידע מה שזכריה רק בפרק ז' יודע. זאת אומרת, יוצא כאילו זה פרק זמן, מרווח, איך אני מסביר את זה? לא, אבל אני מבין מה שאתה שואל. נתן, הוא צודק, הוא חוזר לתחילת הספר. בתחילת הספר,
כה אמר כורש מלך פרס. בסדר? כה אמר למי? ליועצים שלו מנסתם אולי. ליועצים שלו. טוב, בסדר? אני מקבל. נגיד, כה אמר כורש למי? ליועצים שלו. טוב, אתר לעצמך, שאיך אמר ידידנו יעקב, שהוא שמע בצרפת שהוא הולך עכשיו להיות הביג בוס של של הרוח, סתך הכל, עושה רוח, אבל צריך לגמור טוב את הסיפור שלו, את המשתה שלו, שמע, הוא אוסף את כל היועצים שלה, דופון, דורן, דוקן, בסדר? והוא אומר להם, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אתמול בלילה השם דיבר אליי. תראו לעצמכם מה יקרה. דחוף, לא, יש לו רופא צמוד. דחוף, אמרו לו, תיכנס מהר, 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 מהר. בוא תעשה לו זריקה, דחוף, דחוף. אנחנו שוררים שמלך קורן בזמנו, זה לא... לא, זה לא, זה לא, הפוך. אני אומר, תאר לעצמך, אתה אמרת אמירה שהיא משמעותית, אתה אומר, כל מה קורש, בסך למי? ליועצים שלו. היועצים שלו, אדוני, אתה יודע מה היועצים שלו? מנהלים בשבילו את כל הממלכה האדירה שקורש שולט עליה, והוא יגיד להם, אתמול בלילה השם דיבר אליי, יגידו לו, תגיד לי, אתה בסדר? רק שלא תהיה תקשורת פה, אם בכלל תקשורת תשמע את מה שאתה אומר, אנחנו כולנו עבודים. יגידו שמשוגע מנהל פה את העניינים. מה זה הסיפור הזה? כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי השם אלוקי השמיים. מדהים. מה זאת אומרת? הרמטכ"ל לידו אומר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אני עשיתי לך את כל המלחמות ואתה אומר לי, כל ממלכות הארץ נתן לי השם אלוקי השמיים. תגיד לי, אתה לא מתבייש? זה מה שאני הולך להגיד עכשיו לקצינים ולראשי הצבא? שכל מה שיש לך זה בגלל שאלוקי השמיים נתן לך? תגיד לי, אתה לא מתבייש? איך אתה מדבר? יש איזה מלך בעולם שיכול לדבר בצורה כזאת? זה נראה הזוי בכל קנה מידה אפשרי. והוא פקד עליי, טוב, נגיד עכשיו, מה הוא פקד עליך? לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. ופה כולם מתעלפים. כולם מתעלפים פה. אנחנו נלחמנו, אנחנו כבשנו, יש לנו צבא חזק. אנחנו יודעים לנהל מלחמות. אגב, אתם יודעים שבאמת פרס באותו זמן זה היה מעצמה אדירה, היחידים שהצליחו בסוף להפיל אותם זה רק היוונים. ואתה מה אתה אומר? אלא רבותיי, כה אמר כורש לנו, כי התנ"ך הוא לישראל. כה אמר כורש לנו. לך תשאל היום את הפרסים אם הם יודעים מה שכורש אמר. לך תשאל שם באיראן אם הם יודעים מה שקורה שם. הרי זה לנו, הוא אומר לנו, רבותיי, אתם תשאלו למה אני עושה דברים כאלה? בגלל שאני הבנתי. בגלל שמשהו דוחף אותי, משהו שהוא בלתי הגיוני בעליל בשביל מלך בסדר גודל של כורש, זה בלתי מובן בעליל. לך תחפש בספרי היסטוריה מה אמר כורש. גם באוניברסיטה העברית, לך תחפש אותם, לך תראה אם הם יצטטו את כורש פרק א' פסוק ב' שנתן יודע לצטט עם ההיסטוריונים באוניברסיטה, פקולטה להיסטוריה, פה הם ידעו להגיד מה כורש אמר. ודאי שלא, ילכו לחפש במגילות פה ובמגילות שם, ומה כתוב על האבנים של פרס ומה כתוב על האבנים של מזופוטמיה. אבל זה לא, הם לא ילכו לצטט את זה. זה דברים שמתבררים לנו. אנחנו צריכים ללמוד את ההיסטוריה העולמית דרך המשקפת שנקראת תנ"ך. זה לימוד היסטוריה מיוחד במינו.
זה לראות את המציאות במשקפת האחרת. משקפת אחרת. זה בדיוק העניין. וכשבאמת קמים נגדנו, זאת הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית היא שגדולי שונא ישראל, הם ידעו, זה או אני צודק או התנך צודק. אין באמצע. זהו. איך אמר הצורר הגרמני לפני 70 שנה? או ישראל או אני. אין באמצע. אתה אומר, הוא בן אדם היה חולה? בן אדם, סליחה שאני קורא לו בן אדם. מתחרץ. שאני קראתי לו בן אדם. המפלצת. חולה. לא, הוא לא חולה. הוא תפס את העניין. או האמת הזאת, או השקר הזה. אין באמצע. טוטלי. או אתה מודה שריבונו של עולם מנהל את העולם, או אני החלטתי שאני אנהל את העולם. ואני בא להחליף אותו. ולכן חייבים לסגוד לי, לתת לי את כל הדבר... אני אליל בכלל. מישהו מתווכח איתי? מי יכול להתווכח איתי? הוא ימות. זה החשבון החשוב פה שאנחנו לומדים בסוף הפרק זין הזה. זה חשבון מאוד משמעותי, רבותיי. למה? כי אנחנו העם הזה. אנחנו העם של התנך. אנחנו התלמידים של עזרא הסופר. אני כתבתי לפני כמה ימים. ביוד בטבת אנחנו התאבלנו על עזרא הסופר. למה? כי זה באמת, העזרא בא, לוקח אותנו ואומר, רבותיי, תדעו לכם, תדעו לכם, מה זה תורת משה? תורת משה זה תמיד לדעת איפה יד השם בסיפור. זה תורת משה. מה זה תורת משה? תורת משה זה לדעת איפה יד השם נמצאת. זה מה שחשוב. אם תבוא לספר לי מה שאמרו ומה שאמרו, בסדר, אני מעניין אותי דבר אחד. איפה יד השם בזה? איפה יד השם? אנחנו, העם הזה, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים. שומר אמונים, שומר אמונים למי? לריבונו של עולם. שגם כשאתה רואה דברים טבעיים, אתה אומר, שמע, יד השם. מה קרה פה? יד השם. וצריך להסביר, וצריך לברר, וצריך לפרץ, וככל שאדם יהיה יותר בקי בהיסטוריה, והוא יצליח להראות איך הפרטים ההיסטוריים הם מסכת אלוקית, אז ישך כוח כי הוא ממשיך את התנך. זה העבודה שלנו. מה העבודה שלנו? להגיד, תשמע, תראה מה שקרה, תראה מה שאמרו, תראה מה ש... בסדר, אתה אומר, אני צריך אותך בשביל זה. לא צריך. מה, איפה יד השם פה? אז עזרא בא ואומר לנו, הנה, זאת הייתה יד השם. זה מה שקרה פה. זאת אומרת, גם במצב הרע, זה גם יד השם. זאת אומרת, לדוגמה, מה שקורה היום, זה גם יד השם. ברור. אז מה יעקב? תלמד, מה אתה לומד מזה? להגיד שלי שהמצב רע. שמע, אני חושב שיש מספיק אנשים מגויסים לעניין הזה. להגיד לך שהדברים, המצב הוא רע, צריך. בסדר? מאיפה אני צריך? אני צריך שמישהו יבוא ויגיד. בוא רבותיי, יש פה בעיה, יש פה עניין. מה העניין? מה העניין? בוא, נסתכל, נתבונן. מה קרה? מה רוצה הריבונו של עולם שנבין מזה? לאן הוא רוצה להוביל אותנו? מה היה בזמן בית ראשון? מה היה בזמן בית ראשון? בזמן בית ראשון, באו נביאים, אמרו לישראל, ישעיה, ירמיה, יחזקאל, תרי עשה. רבותיי, בבל תכבוש את הארץ. בבל תכבוש את הארץ. מלכות יהודה לא תחזיק מעמד. אנחנו רוצים לשמוע שהכל טוב. אני הייתי רוצה להגיד לכם שהכל טוב, אבל מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? אני אגיד, אז למה אתה אומר לנו דברים כאלה? מה, אתה פסימיסט? אתה רוצה להפחיד אותנו? לא, אני רוצה למנוע את זה. אני רוצה למנוע את זה. בואו נבטל את הגזרות. בואו נתבטל. הקדוש ברוך הוא משדר שיש בעיה, מצוקה.
חברים, לשנות את הדרך, להמשיך, להתנהג, כמו סדום ועמורה, אומר ישעיה בפרק הראשון. די! לא, לא תגיד לנו שהכל טוב. אני לא אגיד ש... אז אנחנו נהרוג אותך. אתם יודעים שהנביאים משילמו בחייהם? מה? ומה קרה עם ישעיה? ישעיה, הנכד שלו רק חתך אותו ככה באמצע, בתוך העץ, חתך אותו באמצע. אבל מה, אמרו רבותיי, אנחנו אומרים לכם, זה יד השם, מה שאתם רואים זה יד השם, די, תשנו, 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 תפסיק, תפסיק, תפסיק. לא, אנחנו לא נפסיק, למה? כי ככה זה התפקיד שלנו. טוב, מכאן אנחנו עוברים לפרק ח', מה קרה בפרק ח'? כן, אלי. אנחנו יודעים, עלייה הראשונה של אברהם אבינו, כשעולה לארץ ישראל, כתוב שם, זה... לך לך? בכל הנפש, כן. כל הנפש עשו בחר. הוא ניסה לעלות כמה שהיה אפשרי. כן. כך גם, אותו דבר גם אצל הרבנים. אני יודע מה, רבי יהודה חסיד ורבני צרפת וכו' וכו'. כאן הוא מגביל את זה לראשים. הוא אומר כאן... לראשים? כן, הוא אומר ככה. לקראת כף חד. כן. ויקבצם ישראל ראשים לעלות עמם. הוא אומר בעצם כאן, אני רוצה את האצולה הגבוהה, את המנהיגות, את הפרולטריון, העמך, כאילו, לא עכשיו, בשלב מאוחר יותר. האם זה כך צריך להיות? או שהוא אמר, כל דכפין יותר ויעלה לארץ ישראל. לא, עזרא הוא עבר קורס בסוכנות. מה הוא למד בקורס בסוכנות? אם אתה מעלה לי את הרבנים של הקהילות, יבואו כולם. את הקהילות. יבואו, כן. אתה לא יודע, אתה צריך לראות איך אנשים קשורים לרבנים שלהם. הרב שלי והרב שלי, יש אחד פה, מדי פעם הוא נוחת כאן, כל פעם אומר לי, הרב שלי אמר, והרב שלי אמר, והרב שלי אמר, והרב שלי אמר, והרב שלי אומר, והרב שלי אמר, והרב שלי אומר. בסדר, איפה הרב? זאת אומרת, לעזרא היה ברור, שאם הוא רוצה, היו לו שתי סיבות טובות לזה. הסיבה הראשונה הייתה שברור, שאם הוא מצליח להעלות את הראשים, הוא יקרור יחד עם זה את הקהילות, ודבר שני, הוא היה זקוק לראשים כאן, כאן. זה, זה הסיפור האמיתי. נו, אם הראשים יבואו לכאן, גם המצב פה ישתפר. באים אנשים, יש להם ביקורת על מה שקורה בארץ. תראה מה קורה בארץ. נכון? אתם צודקים. זה באמת לא, המצב לא טוב. איך קרו שנוסעים בשבת? באמת אתה צודק, באמת איך קורה שנוסעים בשבת? איפה אתה? אני בודק מה קורה ברחובות של מרסיי. תשמע, ברחובות של מרסיי, אתה לא תצליח לעצור את התנועה. אבל אם אתה תהיה פה, אז תשפיע. אז תעשה, תפעל. לכן לעזרה היו שתי סיבות לטפל בראשים. לא בגלל שהוא רצה... הוא רצה דווקא להעדיף את האליטה. כי עד רבה, אני סומך עליכם. אתם הראשים, אני סומך עליכם. יש לכם כוח גדול מאוד. בואו, אם אתם תעלו, הקהילות יעלו איתכם, וגם פה תצליחו להשפיע. תצליחו לשנות את המצב. אם לא, אם אתם נותנים לדברים להתגלגל פה, אז מה אתה רוצה? אם אתה מסתכל משם ואתה אומר, אני אגיע כשהכל יהיה בסדר כאן. אז מה אתה רוצה? מי בינתיים ישביע פה? מי? לא צריכים לסוכנות, גם משה רבנו כשהלך למצרים היה צריך לדבר עם הזקנים מקודם. נכון, זה באמת הסוכנות למדו משם. ואתה צודק, הוא השליח הראשון. הוא באמת השליח הראשון. אתה צודק, קודם כל לדבר עם הזקנים. כדי לשכנע אותם, כי משה רבנו אמר, איך אני אוציא את העם? הרי הם סרחו מאוד על הזקנים. זקני העם במצרים, הם היו באמת המנהיגים. אז משה רבנו אומר, טוב, נדבר עם הזקנים. הם ישאלו אותי מה שמו של הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך, כלומר מדובר בחכמים עצומים, שישאלו אותי מה שמו. מה אומר להם? מה זה שמו? זה שאלות האלה?
שם של הקדוש ברוך הוא? נו, אתה חושב שסתם שאלות פשוטות? זה שאלות קטנות שהם ישאלו אותו, את הזקנים. שאלו אותו שאלות מאוד רציניות כדי להיות בטוחים שמשה רבנו הוא באמת השליח. שהוא לא הולך עכשיו לעשות מהפכה ובלגן, והוא בעצם לא השליח. יחקרו אותו וידרשו אותו ומכל הכיוונים. זה לכן עזרא רואה לנכון קודם כל לטבל בראשים. ובפרק ח' באמת, הרשימה. יש פה רשימה מפסוק א', מתחילה רשימה מאוד ארוכה, מאוד ארוכה, עד פסוק ת' ז'. עד פסוק ת' ז', כן, אנחנו רשימה מאוד ארוכה של אלה שהיו ראשים ובאו והצטרפו לעזרא. וקיבלתם בדף אבל הקדמה לעניין הזה, אז נקרא את ההקדמה בדף שקיבלתם. כן, קיבלתם דף, נכון? כן, כן. הייתה לנו כבר רשימה מקודם שהגיע ל-40,260 איש. זה לא עזרא. לא, בסדר. זה לא עזרא. זה אלה שמצטרפים עכשיו עם עזרא, נכון. הרשימה הראשונה היא חשובה. היא אלה שהתנדבו ראשונים לעלות לארץ. כאן יש לנו את הרשימה השנייה של הראשים שבאים עם עזרא. אז כתוב בהקדמה שקיבלתם בדף 144, כן? על פי עזרא פרק ח', באמת זה לא הפסוקים, זה הקדמה. ראשי אבות המשפחות התייחסו והתפקדו למניין הזכרים שבכל משפחה. כולם התקבצו על שפת הנהר ההולך אל אהבה, שם חנו שלושה ימים. עזרא התבונן לדעת מי הם הבאים לעלות עמו, וראה את הבאים מבני ישראל ובהם גם הכהנים, אבל מבני לוי הראויים להיות משוררים ושוערים בבית המקדש, כי הוא עזרא צריך גם כהנים וגם